איתו. אולי תתני לי יום והשמש תחזור. אני לא יכול יותר לראות, תגידי לי כמה עוד, לא מצליח כבר לראות. עושים פשע, ישראלים מהירים ועצבנים תשע, ולא צריך כרטיס להיכנס לסרט. המציאות עולה על כל דמיון וגם נושכת, פוליטיקאים מבטיחים וקריינית אומרת, אחרי הפרסומות יהיה אחרת. סרט לעולם זה בית משוגעים. איזה מישהי שבחוף קוראים לה מיסטיקית, תקנה לכולם תעזבות. אני אפילו לא במים וצריך מציל עדיין, כי קבעתי לי במחשבות. אז אם היא רק תיתן בבת קטן, אני מבטיח אם מיד תרצה לתת לי עוד. בוא נשנה את האווירה, ואם הייתי בחורה אז איזה שיר היה גורם לי לרקוד.